הנשרים פשטו עם שחר, מתחת הכנפיים נותר רק צבע, ואני בבית פרושת של הטבע, בסך הכל פועל. הפואמה האקולוגית. הנשרים פשטו עם שחר, מתחת לכנפיים נותר רק צבע, ואני בבית פרושת של הטבע, בסך הכל פועל. הפואמה האקולוגית. הנשרים פשטו עם שחר, מתחת לכנפיים נותר רק צבע, ואני בבית פרושת של הטבע, בסך הכל פועל. הפואמה האקולוגית. הנשרים פשטו עם שחר, מתחת לכנפיים נותר רק צבע, ואני בבית פרושת של הטבע, בסך הכל פועל. הפואמה האקולוגית. הנשרים פשטו עם שחר, מתחת לכנפיים נותר רק צל, ואני בבית חרושת של הטבע, בסך הכל פועל. א' ב' ביתי לומדת לקרוא, ועיניה מרססות בפינות הדף חומר חיטוי על חלקי האלף בית. אני פותח חלון ומראה לה פרפר שאינו מבחין בין פי לרש, ולרגע היא שונה הלוהטים בכנפי האש. השיר שלה. הבדידות תקועה כעיפרון בבטן המחדד, ראשה מגולח מעופרת, ובחודה נדקר אור הנייר הנמתח על פני הנערה הפותחת לפניי את מחברת השירים שלה. איפה מכרות הזהב, אני רוצה לשאול, והיא הופכת דף ומסמנת את כתמי החלודה של המילים שהיא מכנה שורות שורות במגרש החנייה של השקיעה, של הדמעה ושל היד התלושה מהכתף של הבחור שפעם חיבק אותה. קניתי, היא רוצה לומר, רגילים, ואקדח בשביל לעשות חורים באוזניים, ובינתיים מתחת למצחה מתענה מבטה באינקוויזיציה של העיניים. Thank you.
רסיס. את אומרת שאהבה דומה לקוס. היא נשברת אם מחזיקים אותה חזק מדי או חלש מדי. על אחת שברסיסים משוררים כותבים שירים. אני לא. אני הגיאולוג של שכבות הליפסטיק המרוחות על שפת הזכוכית כמטלית אדומה שנצבעה בדם השור. שקנית אצלנו. תודה שקנית אצלנו. קראו לבית המרזח בקצה אולם התרבות של פועלי המתכת בצ'ילבינס. אני זוכר רק את הנערה שמדי רבע שעה יצאה מאחורי הדלפק כדי לאסוף את הכוסות לתוך קערת פלסטיק אדומה. היא דלגה משולחן לשולחן, מעליה הגבוהות נקשו ריח של רימת שלל, כובע פרווה מרח שלג מלחמה על מצחה, וידי האלכוהול טשטשו את הפנים שהופו כבגל לבן. אין, אמר מי שישב לידי נשים ברפות, יש פחות מדי וודקה. דוח מבקר הדימה. דודו! דודו! מה צריך לכתב ושבת? ככה. ככה. נותחו. 1, 2, 3, אילי, אגם ומולי. בבית הספר של הבכי מלמדים את הדמעה לשיר שיר ערס בעיני התינוקות. ברגל רטובה היא מחליקה לארגז הצעצועים ורותמת מושכות לסוסים החלולים.
היא כבר די ממולחת, לקשקש על הקירות ולהסתתר ברגעי הפחד שבספרי האגדות. שיני האריות מצלקות את צווארה, והמחשפות הטובות מדביקות בול אהבה על מעטפת גופה. הרגע היא מטרה דמות, תקועה כדחליל בשדה המטווח. ציפור אש מנקרת חורים בקרטון ליבה ומטפטפת ממקורה דם של בתולה.